זוכר שהבית היה קומפלקס בשכם דווקא, זה היה בתוך העיר שכם, היינו צריכים לתפוס על מנת קש באיזשהו בית, נכנסנו ממש מאוחר בלילה, והיינו צריכים לתפוס ממש קומפלקס של... היו שם לא מעט משפחות, אני יודע, 8 משפחות, משהו כזה. והרוב משפחות צעירות, היה שם גם זוג זקנים חולים, והיינו צריכים לסגור את כולם בחדר אחד, והיה שם איש קשיש שלא יכול לקום מהמיטה, היה לו חולה במשהו, אני לא זוכר מה, אבל הוא לא יכול לצאת מהמיטה, יש לו שם, אשתו מטפלת בו, סועדת אותו, ואז נאלצנו להכניס את כל המשפחות לאותו חדר איתו. הם היו אחד על השני בערך, והיו שם אמהות צעירות עם תינוקות, איזה שתיים, שלוש אמהות, שהיה להם ממש תינוקות בני כמה חודשים. ובמקרה היה שם, אז אני לא זוכר למה, איך זה יצא ככה, אבל הקצין שלח אותי להתעסק עם המשפחה, עם המשפחות. לסגור אותם בחדר, ובינתיים החבר'ה האחרים סורקים את הבית, את כל הקומפלקס, זה לוקח די הרבה זמן. ובתוך כל הבלגן הזה, ילדים צורכים, הייתה שם איזו בחורה צעירה, שאם הבנתי נכון, היא סטודנטית באוניברסיטה, בשכם, והייתה לה אנגלית מצוינת. אז כאילו יצא מצב שהיא הייתה... מתווכת, כאילו, היא זאת שמנהלת מסע ומתן איתי כל הזמן. ודיברנו באנגלית, כל בקשה בעצם שהייתה, הייתה באה אליי. והאימהות רצו להביא, לא זוכר, חיתולים או מטרנה, או דברים, כאילו, דברים בסיסיים. הם כבר הבינו שהם הולכים להתקע בחדר הזה, לפחות את הלילה, אם לא יותר. אני לא זוכר כמה זמן היינו שם, זה היה לפחות איזה לילה או יום שלם או שתי משהו כזה, או שני לילות. ואז היא באה אליי והיא מבקשת ממני לצאת, שהאימהות יוכלו ללכת לבתים ולקחת זה, ואני עולה בקשר, הקצין אומר לי, אין אישור. אמרתי, אוקיי, אין אישור, נחכה עוד קצת. ככה זה מתגלגל איזה חצי שעה, 40 דקות, אני לא זוכר, שעה אולי, אני לא זוכר כמה זמן עובר, אבל עובר איזשהו פרק זמן, וכל פעם אני... שואל אותו, אומר לי לא. עכשיו, אני חושב באיזה שלב כעסתי עליו מאוד. אמר, כאילו, ממש תעצמנתי עליו, כאילו, אין זונה, כאילו, אתה שם כבר בטח יושב לך על איזה ספה בסטלבט, אבל אני פה צריך לשמוע את הקשקושים של האנשים האלה, ואת הבכי של הילדים, ואת זה, זה מבאס את התחת. אז זה באמת, זה כאילו זה מביך אותך גם, אמא מחזיקה את התינוק והיא לא יכולה להחליף לו חיתול. זה מביך תכלס. בקיצור, מגיע השלב שנמאס לי להידיין עם הקצין שלי, ואני פשוט אומר לו שאני לוקח 3 נשים. אחת זאת הבחורה הזאת שעושה negotiation city, ועוד 2 אמהות. ואנחנו עושים סיבוב... סיבוב איסוף מצרכים. גם האיש, עכשיו אני נזכר בעצם, גם האיש הזקן היה צריך תרופות. כי הוא צריך לקחת תרופה כל איקס זמן, כאילו אין פה זה. בקיצור, אז אנחנו הולכים, עוברים, ואני זוכר שהייתה לי תחושה, שהרגשתי מאוד מובך מכל הסיטואציה הזאת, שאני עומד, כי הוא אמר לי, בסוף הוא אמר לי, בסדר, אבל אתה הולך איתן, ואתה משגיח, מה הן לוקחות. אז ממש הייתי צריך כאילו להסתכל, היא פותחת מגירה, מה היא מוציאה. וסיטואציה, קודם כל היא מביכה, כי אתה עם 3 נשים, ואתה גבר יחיד, ואתה... עם כל הציבי פנים והנשק והזה, זה כאילו, יש פה איזה מאזן אימה מאוד ברור. זה אפילו לא סיטואציה שאתה הולך עם גבר בתוך הבית שלו או משהו כזה. זה סיטואציה שמרגישות הרבה פחות, הרבה יותר חלשות. וממש צריך לבדוק מה היא מוציאה, מה היא מוציאה מהמגירה, ועם החיתולים זה באמת חיתולים וכל מיני דברים כאלה. אוספים, נוספות את זה, חוזרים ל... לאותו חדר קטן שכולם מצטופפים בו. כל השאר האנשים היו ממש
בפאניקה. הם נורא פחדו ממני. פחדו ממני, פשוט מה... והיא, לא יודע, היא לא פחדה. איכשהו, אפילו בדבר הכי קטן, כשהיא דיברה איתי, היא הסתכלה עליי. אף אחד אחר שם לא הסתכל עליי. אתה יודע, כמו שאני מסתכל עליך עכשיו. במבט, על הפנים, על העיניים אפילו. ממש ככה. ודווקא, אתה יודע, הסיטואציה כזאת, שאימא, זה קטע, זה אנקדוטה חושילינג קטנה. היא לא משמעותית. אבל היא מאוד, בשבילי זאת הייתה חוויה מאוד חזקה, שעד היום עובדה שאני זוכר אותה. כן, עברנו עשרות, אם לא מאות בתים, ועשרות לילות כאלה, ואני לא זוכר את רובם, ואת זה אני זוכר ממש ממש חד, אני זוכר איך היא נראית, אני זוכר איך התינוק, את הזקן, אני זוכר ממש את החדר איך הוא נראה, כי אני חושב שמשהו בפוזה שלה כל כך חידד לי את הכלל. היא כל כך הייתה יוצאת מן הכלל במובן הזה, שזה כל כך הבהיר בי את התחושה שאני יכול להרגיש אותה עד היום, של מה זה שאנשים ממש מפחדים ממך. מה זה שאנשים ממש יש להם תחושת אימה מהנוכחות שלך. אני חושב שהרגשתי, לא הבנתי, אבל הרגשתי עד כמה החוויה או הסיטואציה שבה אני נמצא היא של מפלצת מול אנשים. מבחינתם הם רואים מפלצת כרגע מול העיניים שאין להם מושג מה יהיה. הוא יחטוף ז'ננה, הוא יכניס לי סתירה, הוא לא ייתן לנו להביא חיתולים. הכל כאילו בידיים של האפס הזה, של החתיכת ילד בן 19, 20, בן כמה הייתי, 20, של הילד בן ה-20 הזה, הכל כאילו בידיים שלו. אם הזקן הזה יקבל תרופה, כשהוא צריך, לא יקבל תרופה, הכל כאילו בידיים שלו, והוא בא אלינו הביתה ב-3 לפנות בוקר, העיר את הילדים, ועכשיו הוא בא לבית. ודווקא היא שכאילו הייתה החריגה מהאופן הרגיל שבו הדברים האלה מתנהלים, היא מאוד חידדה לי את זה שזאת הסיטואציה.